מתחילים לדבר. מי שמטייל בארץ זרה בסביבה לא מוכרת זקוק באופן טבעי למילות שאלה. הוא צריך לדעת איך, להבין לאן, הוא רוצה לדעת מה, מי, מתי, איפה. אז בואו נלמד את מילות השאלה. כשמשהו לא ברור, לא שומעים, לא מבינים, שואלים סתם, מה? אוקיי? אוקיי? ומה אם רוצים לדעת מי? כן? כן? ננצל את ההזדמנות ונלמד כמה כינויי גוף שימושיים, שנדע איך להציג את עצמנו או לכנות את ידידינו. קודם כל, אני. אהו, מי, מין. אהו, מי, מין. אתה וגם את? ווסה, ווסה. ומה איתנו? אנחנו? נוס, נוס. אתם ואתן? ווסייס, ווסייס. נעבור לגוף שלישי. הוא, היא. אלי, אלה, או, אה. הם, הן. אליס, אלס, אוס, אס. ומה אם כולם יבואו? כולם. טודוס, טודוס. או חלילה, אף לא אחד. אף אחד. נינגן, נינגן. בואו נדבר קצת על זמן, נושא שעוד נעסוק בו גם בהמשך. וראשונה מילת השאלה. מתי? קוונדו? קוונדו? וכמה תשובות אפשריות לשאלה מתי. כשאני לא יודעת באיזו שעה בדיוק, אני יכולה להתייחס לאירועים אחרים כנקודת ציון בזמן. לפני או אחרי. לפני הטיול או אחרי הארוחה. בואו נתחיל בלפני. אנצ'יס, אנצ'יס. ונמשיך באחרי. דפויס, דפויס. יש מי ששואלים מתי ומקווים שהתשובה תהיה עכשיו, מיד. איך אומרים עכשיו? אגורה, אגורה. ויש מי שתמיד דוחים הכל ליותר מאוחר. אחר כך. מייס טארג'י, מייס טארג'י. אם לא עכשיו, אז מתי? תכף, כלומר, עוד מעט, או אחר כך, כלומר, יותר מאוחר? עוד מעט, בקרוב. מייס סדו, מייס סדו. או יותר מאוחר. מייס טארג'י, מייס טארג'י. אתם ודאי רוצים להגיע כבר למשפטים יותר מורכבים. לא עכשיו. עוד מעט. תכף. איינדה נאו. איינדה נאו. חסרי סבלנות יגידו לכם עכשיו או בכלל לא. חסרי אמונה יגידו אין סיכוי, זה לעולם לא יקרה לי. והמתלוננים יטענו, אוף, זה תמיד קורה רק לי. תמיד. סיימפרי, סיימפרי. לעומת לעולם לא. נונקה. נונקה. אני יכולה לעשות הפסקה? רק רגע, אני מיד חוזרת. רק רגע. סו מינוטינו, סו ומינוטו. נחזור לעוד כמה מילות שאלה שימושיות. איך אני בשבילכם? איך? קומו, קומו? למה חם כל כך בקיץ? למה? פוחקה, פוחקה. כשאני שואלת למה, אני מצפה שיסבירו לי. במקרים רבים התשובה תתחיל ב-כי או ב-מפני ש... פוחקה, פוחקה. מילת השאלה איפה חשובה לכל תייר. איפה המוזיאון? איפה השוק? איפה המסעדה? איפה?
אונג'י, אונג'י. והנה כמה תשובות אפשריות. כמו בזמנים, ככה במרחב, הכי קל להתמצא כשיש נקודות ציון. מאחורי המגדל, או קצת לפני המוזיאון. לפני. In frente a. In frente a. לעומת אחרי. Atrás. Atrás. חיפשנו, חיפשנו, וזה ממש מול האף. הנה זה. Está aqui. Está aqui. אנשים הם לא GPS, הם נוטים להסביר בערך. הנה זה ממש כאן, או לכו לשם, כאן ושם. בסוף מוצאים, נכון? כאן. Aqui. Aqui. לעומת שם. לא. לא. מי לא מגיע לעיר הגדולה ועושה תצפית ממקום גבוה? אבל אנחנו עלינו למעלה, היה אובך, לא ראינו כלום. אז ירדנו למטה. למעלה, למטה, קודם, למעלה. Para cima, para cima. אחר כך, למטה. Para baixo, para baixo. המוזיאון הזה מרשים מבחוץ. אבל בפנים? לא, לא משהו. בפנים. Dentro. Dentro. לעומת זאת, בחוץ. Fora. Fora. מה יש מעל השולחן ומה אתה מחביא מתחתיו? מעל. En cima de. En cima de. מתחת. Embaixo, embaixo. הנה עוד מילת שאלה שעוזרת לנו להחליט. למשל, במסע קניות. בשלב מסוים בטח המוכר יבקש שנחליט מה מכל מה שהוא הוריד מהמדפים אנחנו רוצים לקנות. איזה? איזו? קואו. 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 עכשיו אפשר להתחיל לבלבל את המוכר. זה, לא, לא, זה, ההוא. זה ששם. עוד מעט נדע שמות של צבעים וזה יהיה הרבה יותר קל, אבל בינתיים זה שכאן. אשי אסתה. אשי אסתה. או ההוא. זה ששם. אקלי אקלה. אקלי אקלה. וברבים, אני דווקא רוצה את הפרחים האלה. האלה, ההם. Aqueles, aquelas, aqueles, aquelas.